תודה לכולם, תודה למי שהצטרף. אנחנו מודים לכם שהתפניתם מכל העיסוקים שלכם, ואנחנו מאוד מעריכים את זה. אז ככה, כמובן לכל מי שהצטרף, ואנחנו פתחנו בפייסבוק, אז כל מי שכבר הגיע והשתתף, אתם כמובן תקבלו את ההטבה שהבטחנו, שזה גם להשתתף בתוכנית של ניר, בתוכנית המנטורינג, במחיר המבצע שהוא רק ל-24 שעות, שהוא 2,400 שקל, ולקבל את במתנה את הקורס הרשמי של נדל"ן ולעניין במתנה, ואנחנו נרחיב על זה בסוף. אז בואו נדבר, קודם כל בואו נדבר על מה זה בכלל מנטור מיינד, על הרעיון, ומשם נמשיך. אז הרעיון של מנטור מיינד, ומי שהגה אותו ופיתח אותו זה ליאור לוסטינג, הוא הבעלים של הפורום, של פורום המשקיעים לנדל"ן ולעניין. ומאיפה הגיע הרעיון? הרעיון הגיע מהצורך של המשקיעים שאנחנו מתקשרים איתם, מבינים מה הצרכים שלהם, והצורך מתחלק לשניים. אחד זה צורך קודם כל של אנשים שעושים משקיעים שבאים ומתחילים בתחילת דרכם להגיע להשקעות נדל"ן לארצות הברית, והם עושים קורסים, ואחרי הקורס יש איזה מעצור, יש איזה מחסום, ויש ביקוש לליווי, תמיכה, להתייעץ תוך כדי העסקה, אם זו עסקה ראשונה באיתור שלה, ואם זו עסקה טובה, יש שיהיה עם מישהו להתייעץ ולהלווה אותנו. והצורך השני זה להנגיש את השירות הזה לכל כיס. אז התוכנית שלנו היא גם תוכנית של לימוד, אבל היא משלבת גם תוכנית של ליווי. התוכנית נעשית בקבוצה אינטימית של 5 אנשים, שבעצם מה שקורה, אנחנו, המנטור, שבמקרה הזה הוא ניר, הוא מנטורים מנוסים, מנטורים שיש להם קבלות של עשייה, הם עוסקים ביום יום, גם היום, במה שהם מלמדים, ומביאים את הלמידה הזאת אליכם מהשטח. אז המנטור מוביל את הקבוצה, אבל עם זאת, החברים בקבוצה מביאים את ההתלבטויות, את הדילמות מהשטח, בעסקאות, מביאים את זה לשולחן, ממש. ותוך כדי המפגשים, הם יכולים להביא את הבעיות, את הדילמות, להתייעץ, לראות, לדון עם החברים בקבוצה. והרעיון של זה הוא בעצם הכוח של הקבוצה, שיתופי פעולה, מה שניר ירחיב על זה בהמשך. והמטרה של הקבוצה זה בעצם לקדם את המטרות של כל של החברים, להביא את הבעיות לשולחן ולקדם אותם. זה בעצם מנטור מיינד, זה הרעיון. אני רגע רק רשמתי לי, שנייה. אוקיי, אז אם אתם רואים את המסך שלי, אנחנו נראה את המבנה של המפגשים. אז כל מפגש, אנחנו מדברים על 8 מפגשים, כל מפגש הוא יארך שעתיים, ויש לנו חצי שעה של למידה, חצי שעה של שאלות ותשובות, שמה שהדגשתי מהשטח, הדגש הוא על פרקטיקה, על תכלס, ולא רק על תיאוריה, שזה מה שאמרנו, עברת דוגמאות חיות מהשטח. אנחנו עוקבים אחרי, בניגוד לקורסים אחרים, אנחנו עוקבים אחרי ההתקדמות האישית, וזה ככה מתחלק השיעור. כמובן שיש לנו אתם יכולים להיכנס לאתר שלנו, יש גם את הדף האישי של ניר, אתם יכולים להתעדכן גם בנושאים של השיעור וגם בלוח זמנים של השיעורים, שזה כרגע, זה השבוע התעדכן, משבוע הבא, מיום שני הבא מתחיל השיעור הראשון. אז זה היה המנטור מיינד. אני אציג את ניר בכמה מילים ואני אעביר לו את המיקרופון. אז ככה, ניר הגיע לארצות הברית, שנייה אני אחזיר לי את המצלמה שיראו אותי,
נמתי לרגע. סליחה על כל הבעיות הטכניות, זה פעם ראשונה שלנו. אז ככה, אני רגיע לארצות הברית ב-2013, הוא הגיע ל-LA, בכלל לא בכימון של נדלן. את המסע הנדלני שלו יחד עם אשתו אלכסה שהיא קבלנית, הוא התחיל ב-2016, ויחד בארבע וחמש שנים הם ביחד כבעלים של חברת שיין דיבלומנט ו-AMP לייב גרופ, הם רכשו, שיפצו, מכרו ושכרו עשרות נכסים, שזה מדהים בשביל תקופה כזאת. ניר מאמין להתייחס לנדלן כעסק לכל דבר, והוא מעביר את זה אלינו, הוא מאמין בכוח של קבוצה, שיתופי פעולה, והוא ירחיב על זה. אז בבקשה ניר. טוב, אז תודה רבה אבי על האינטרודקשן, ותודה גם על כל העבודה שעשית אחי, מאוד מעריך את זה. אבי פה... תודה. נתן קרדיט לליאור, אבל הוא בעצם עשה פה את כל העבודה השחורה בלארגן את זה, אז תודה לאבי. ותודה לכם, לכל מי שהגיע, ולקח את הזמן עכשיו לשבת. אני יודע שיש מלא דברים מעניינים היום, אז זה שאתם נותנים לי את התשומת לב שלכם, אני מאוד מעריך את זה. אז כמו שאבי אמר, אני גם יוסיף כמה מילים על עצמי. אני הגעתי לארצות הברית ב-2013 באמת, לא ידעתי שום דבר על נדלן, חוץ מזה ש... התחלתי להבין תוך כדי השהות שלי בארצות הברית שככה אנשים פה עושים כסף בארצות הברית. גם הגדולים ביותר, לא משנה סטארט-אפיסטים או באים מתחומים אחרים, בסופו של דבר כל האנשים הגדולים באמת שפגשתי עשו את הכסף שלהם עם נדלן. וככה זה ניטעו, איך נקרא לזה, הזרעים בראש שלי של ההבנה, וישב לי איפשהו בראש, יום אחד אני גם אשקיע בנדלן. וכמה שנים אחרי זה, הקמתי חברה, בכלל שלא לא קשורה לכלום, חברה של אייס קפה, שמי שרוצה אני אשמח לספר לו על זה בהזדמנות, אבל בעצם הייתי המנכ״ל של החברה והקמתי אותה, ובמשך חמש שנים הספקנו לגייס כסף ולהכניס משקיעים ולגדול מאוד, ובסופו של דבר, אחרי תקופה... די משמעותית בחיים שלי, והמון המון אנרגיות שהוצאתי עבור החברה הזאת, מצאתי את עצמי מפוטר מהחברה שאני הקמתי. וזה היה שוק חיים, שוק חיי בערך, אבל למזלי, ומאז יצא מתוק, ומזל שזה קרה, כאילו היום אני מברך על זה, נכנסתי לתוך התחום של הנדלן. התחלתי את זה בלוס אנג'לס, בכלל מלקנות בית לעצמי, נורא אהבתי את הקונספט, ראיתי כמה ישראלים שעושים את זה בלוס אנג'לס, של לקנות נכס שיש לו כבר עוד איזה יחידת דיור או משהו, כדי שהיחידת דיור בעצם תעזור בתשלום של המשכנתא. וזה מה שחיפשתי, חיפשתי בית, חסכנו אני ומי שהייתה חברה שלי והיום אשתי, אלכסה, כמות כסף, שמנו דאון פיימנט, קנינו עם משכנתא שלקח לנו בערך 8 חודשים לקבל אותה מהרגע שהתחלנו, ונכנסנו עם קנינו את הבית הראשון שלנו, לפני שאפילו עברנו לגור בו, הכנסנו מישהו ליחידת דיור, כלומר מהרגע שהנכס היה שלנו, הדירת דיור הייתה כאילו כבר מוכנה, וכמה שבועות אחרי זה אנחנו עברנו לגור בנכס, ופשוט ההרגשה הזאת שהתחלנו לקבל כסף כל חודש, ממעט מאוד עבודה, מעט מאוד התעסקות יחסית, עשתה לנו משהו, כאילו שינתה לי איזה משהו בתפיסה, ואמרתי אני רוצה עוד. וזה בעצם ממש מה שהכניסתי לתוך לעובי הקורה, והתחלתי לחקור, והתחלתי ללמוד, והאמת שלקח לי המון זמן בעצם, שזה אחד הסיבות שאני כן אוהב את הקורסים האלה, ואני כן אוהב את התוכניות האלה, כי אם אנחנו מסתכלים מבחינת עלות תועלת וכמה זמן, אז כן, אם אתם עכשיו... סטודנטים, ויש לכם המון זמן פנוי, ואין לכם כסף, אז אולי יש לכם את הזמן לעשות את זה. אבל אם אתם רוצים לזרז עניינים, ולהגיע לתוצאות יותר מהר, תלמדו עם מישהו שכבר עשה את זה. ואני במקרה עשיתי את זה, במקרה גם הצלחתי, והרעיון הוא בעצם לתת לכם את הכלים, ולהראות לכם
איך אני עשיתי את מה שעשיתי, איך אני הגעתי לאן שהגעתי, ולא לעשות את זה בצורה פסיבית של אם יקחו את האינפורמציה, זה זה, אנחנו ממש ניכנס לכל דבר, ואנחנו ניכנס לכל נתון, ואנחנו נבחן את עצמנו תוך כדי, אנחנו נעשה את זה גם במהלך השיעור, בקורס הקודם ניסיתי לתת שיעורי בית, ראיתי שזה לא כל כך עובד, אז השנה, או השנה, או המחזור הזה, אנחנו בעצם נעשה איזושהי תוספת לקורס, שבסוף כל שיעור אנחנו נעבור ביחד על השיעורי בית, נעשה אותם ביחד, כדי שנהיה מוכנים, נתחיל לפחות, כדי שבשיעור הבא זה יהיה גם כלול, אבל המטרה היא באמת, ואתם צריכים להבין את זה, אם אתם נרשמים לקורס הזה, אתם באים כדי לעשות. אתם לא סתם כאילו מעבירים את הזמן, טוב, נסמן וי, עשיתי קורס נדלן, זה ממש להיכנס לדברים, זה ממש להיכנס לעניינים, וזה להיות מאוד טנטטיבי, לתת המון תשומת לב לכל שיעור, כי שוב, זו קבוצה קטנה, זה מאפשר לי לתת לכם את תשומת לב שלי, אבל אני, מה שאני מבקש בתמורה, זה שתיתנו לי בחזרה. תשתתפו, תראו נכונות ללמוד, ויש לי כל כך הרבה אינפורמציה לתת לכם, שאתם, לא יהיה לכם מספיק מקום להכיל את זה, אני מבטיח. הרעיון הוא שוב, יש כאן איזושהי מסגרת, יש, אנחנו לא נעבור על זה גם, כדי שככה נוכל, עכשיו אגב רגע, עשיתי פה קצת ברדק, לא סיימתי את הסיפור, אז אני שנייה אחזור לזה, ואז אני אתחיל לעבור קצת על הקורס, אבל בגדול, נכנסנו לנדלן, עשינו בית ראשון בלוס אנג'לס, אמרנו, אוקיי, אנחנו רוצים עוד, התחלנו לחפש מקומות להשקיע, זה לקח לנו המון הזמן עד שהבנו, בסופו של דבר הגענו לטקסס, עברנו לפה בעצמנו כדי לסגור את ההשקעה הראשונה, ובסופו של דבר, אחרי שדפקו אותנו מלא קבלנים, ושילמנו המון כסף על דברים שהיום אנחנו לא נשלם עליהם, אז הבנו כאילו שאנחנו צריכים להישאר פה, ואנחנו רוצים לעשות את זה בעצמנו. העבודה והתהליך, בעצם, וגם העניין שאין מה לעשות, זה בסוף התחום הזה של נדלן ואיך שאנשים מתנהלים, זה תחום שהוא ברובו מיושן. אז אנחנו מאוד אהבנו את הקונספט של ללמוד איך לעשות דברים מרחוק, לפתח את העיסוק הזה, להבין שזה עסק קודם כל, ואנחנו נדבר על זה המון במהלך העבודה, שזה לא סתם איזה רק עיסוק פסיבי, שאתם זורקים את הכסף ומקבלים איזה החזר. זה לא זה, לא בשביל זה אתם פה. אתם פה כי אתם רוצים ללמוד איך לעשות את זה בעצמכם. אני רוצה להראות לכם איך לעשות את זה בעצמכם, ואני רוצה לעזור לכם לעשות את זה בעצמכם. אני לא מחפש שתעבדו איתי או שתשקיעו איתי, זה לא מעניין אותי. אני רוצה לתת לכם את הכלים, ושיהיה לכם את היכולת, שנה, שנתיים מהיום, להסתכל אחורה ולהגיד, פאק איך לא עשיתי את זה קודם, סליחה על ה... וזה המטרה שלי. עכשיו, שוב, העניין פה זה באמת לדבר, העניין פה זה באמת כאילו להבין איפה כל אחד נמצא, יכול להיות שמתוך האנשים שהשתתפו במנטור מיינד, לא כולם יהיו באותו מקום, אבל יש לנו, בגלל שהקבוצה קטנה, יש לנו מספיק זמן להתייחס לכל אחד, ובסופו של דבר, אני רוצה גם ש... אני גם אחרי שהמנטור מיינד ייגמר, אתם רוצים לשתף אותי בדברים, אתם רוצים להתייעץ איתי, כאילו אני פה בשביל זה, זה חלק מהעניין. וזהו, בגדול, אני רוצה רק... עכשיו, לעבור איתכם על הדברים, אז אני אעבור קצת לפי הסדר, כי אני כל פעם מתחיל לספר על משהו ואני בורח, אז שוב, בגדול, נתנו את ההקדמה, הגעתי לטקסס. אני מתוך כדי שאלות בצ'אט, אתה יכול להתייחס. לא, אני לא רואה, גם לא, אני רואה קרומה. תוך כדי אתם מוזמנים לשאול שאלות, חבר'ה. סגור, מעולה. רגע, ראיתי פה בחור שלא יכול לשמוע, מתורגמית, לא, לא יודע. טוב, לא חשוב. אז חזרה למהלך הקורס. למה דווקא לטקסס? אז למה דווקא לטקסס? אני אכנס לזה יותר במהלך העבודה, אני חושב שאחד הדברים שחשוב לזכור, שזה לא באמת באמת משנה איפה אתם עובדים, כן,
אתם רוצים לעבוד במקומות שיש להם פוטנציאל, אתם רוצים כאילו אזורים טובים, אבל אני, ואנחנו גם נדבר על זה במהלך הקורס, עסקה טובה זה עסקה טובה נקודה. זה לא משנה איפה היא, זה לא משנה מה הנתונים, המקרו מסביב. בסוף המיקרו זה ממש חשוב, העסקה עצמה. ותמיד אתם צריכים למדוד את, את הכל פר העסקה. אני, שוב, זה נקודות מאוד של לימוד כבר, אבל המקרו של למצוא מקום, זה סבבה, כאילו אין פה, אין הרבה לטעות. כי בכל מקום שתגיעו אליו, יש עסקאות טובות, יש עסקאות טובות. בכל מצב של שוק, בכל משברים, לא משברים, השוק בעלייה, אפשר למצוא עסקאות טובות. וזה תמיד פר העסקה, זה אף פעם לא שום דבר אחר. הנתונים האחרים כן טובים לנו כדי להבין דברים, אבל בסוף זה תמיד פר העסקה. אבל כן, הגענו לטקסס, אהבנו את הנתוני מקרו, היו עוד כמה מקומות שדיברו אלינו, אבל ברמה האישית, זה בסוף הגענו, בחרנו להגיע לטקסס, ואנחנו שמחים על זה, כלומר, השוק הנדלן המקומי פה מאוד הוכיח את עצמו מבחינתנו, אבל שוב, אני לא פה כדי להגיד לכם שטקסס זה המקום הכי טוב לעשות נדלן, ממש לא. אפשר לעשות נדלן במלא מקומות, גם אני כל הזמן מחפש משקעות במקומות אחרים, וזה משהו שאתם בכלל, בתור אנשים שמן הסתם לא מתכננים עכשיו לעבור ולעסוק בזה במשרה מלאה, אלא אם כן אני טועה, אבל לא נראה לי, אתם צריכים להיות גמישים, ואתם תהיו גמישים כי אתם תעבדו מרחוק. אז מה שיוביל אתכם, זה, כן, זה הנתונים, בסופו של דבר, אבל אתם גם תלמדו להבין מהי באמת העסקה הנכונה בשבילכם. אוקיי, אז המבנה המפגשים, אז על זה, זה קצת, זה בערך כזה, אבל בגדול הרעיון הוא שיהיה חצי שעה של לימוד, חצי שעה של שאלות ותשובות, אנחנו נעשה אחרי זה דוגמאות מהשטח, שממש עוברות על החומר שעכשיו דיברנו עליו ולמדנו אותו, ובסוף אני בעצם אתן משימות ונעבור, וכבר נתחיל לעבוד על המשימות האלה לקראת השיעור הבא, כלומר זה, ככה אני אוהב לעשות את זה. כל מבנה, בואו נעבור זה שנייה זריז, מפגשים שבועיים, התחברות אונליין, כל מפגש, כולם יהיו באינטראקציה, זה לא יהיה כמו עכשיו, כלומר, זה יהיה כמו שאני ואבי מדברים, ככה אנחנו נהיה, חמישתנו, ויכול להיות שיהיה עוד כמה חבר'ה שיהיו מסביב, אבל בגדול המפגש יהיה ברמה שאתם תוכלו ברור כל רגע לעצור אותי ולשאול, ואני רוצה שתעצרו אותי, אני רוצה שתשאלו, כאילו, אין פה עניין שתחכו לתת, תנו לי לסיים ודברים כאלה, זה ברמה, הכל ברמה של שיח, הכל ברמה של תתקילו אותי, תתנו לי שאלות, דברים שאתם לא יודעים, וגם אם אני לא יודע, אנחנו נלמד איך למצוא את הדברים האלה ולמצוא את התשובות ביחד. המנטור נהלת, טוב, זה הבנו. בואו נתקדם. אז המבנה הבסיסי של הקורסים, כי כן, עשיתי פה איזה נשגרת, וכן, הכנתי קורס כדי שכן נעבור על כל הדברים, ואני מניח שחלקכם, אם לא רובכם, תכירו כבר לא מעט מהנושאים האלה, ויהיו דברים שכבר שמעתם עליהם, אבל שוב, העניין פה זה לתרגל בפרקטיקה. תכלס כאילו לעשות את כל מה שאנחנו לומדים. אז במפגש הראשון, אנחנו נעבור על כל מה שקשור לסוגי עסקאות, איך בוחרים אזור, מה ההשקעה שמתאימה לי, איפה בכלל אני מתחיל לחפש, וכל דבר שלא קשור לסוגי עסקאות. במפגש השני שלנו, אנחנו נדבר על איך בעצם אנחנו מנתחים את העסקאות האלה, וכמובן שאנחנו נסתכל לא רק אלמנטים של אוקיי, קניתי, החזקתי וזהו, אלא איך אני בעצם משפר את הנכס. כי זה, אם יש לי יתרון יחסי בתור מנטור, בתור מלווה, זה שאני יודע לקחת נכס ולהגיד אוקיי, הפוטנציאל הכלכלי שלו הוא X מסחירות, הוא Y ממחירה. עכשיו זה לא תמיד ביחס ל... אם עכשיו תשאלו סוכן נדלן, כמה הבית, מה ה-ARV של הבית הזה? אם אתם משאירים את הבית באותו גודל ולא נוגעים ולא כלום, סבב, אפשר לקבל ARV מסוים. אבל מה קורה שפתאום מוסיפים עוד סקורי פוטאג'? מה קורה שעושים דברים שהם טיפה מחוץ לקופסה, או לכיוון אחר? מה קורה שהרנטל, אז דברו עם סוכן נדלן, הוא יגיד לכם, הרנטל הפוטנציאלי לבית כזה הוא XYZ.
אבל מה קורה אם עכשיו מפצלים את הדירות? מה קורה אם עכשיו בונים דירה נוספת? אז כל האלמנטים האלה, ואיך לשפר, וגם אם אנחנו לא מוסיפים, איך, מה האלמנטים ששווים לי כסף בשיפוצים, אם אני מוכר או אם אני מזכיר, ומה האלמנטים שלא שווים לי כסף? כלומר, מה לא שווה לי לעשות? כדי לנסות לשמור על הוצאות ולשפר את בסוף את האחוז תשואה שלנו. אז כל הדברים האלה, אנחנו נתחיל לעבור עליהם בצורה מאוד כללית. השלב השלישי, השיעור השלישי, בעצם תהיה ההבנה, או אנחנו בעצם נדבר על זה, שבית בסופו של דבר הוא מוצר. הוא מוצר מאוד ייחודי, כי יש לו רק קונה אחד, בין אם אנחנו מזכירים ובין אם אנחנו מוכרים, ובסופו של דבר, שוב, אני אדבר המון במהלך הקורס על חשיבה כעסק, על כמה זה חשוב להיות מסודר, וכמה צריך להבין שמה שאתם עושים עכשיו זה עסק לכל דבר. ששוב, זה לא איזו השקעה פסיבית, שאתם עכשיו זורקים את הכסף בצד, ומקבלים איזה דוח מחברה פעם לחודש, לא. פה אתם מנהלים את הכל. אתם מריצים את האופרציה, אז אתם צריכים, מאוד חשוב שתהיו מסודרים, ואני גם אתן לכם כלים במהלך הקורס, שיעזרו לכם להיות יותר מסודרים. אני הבן אדם הכי מבולגן בעולם. סדר, זה בחיים לצד החזק שלי, אבל יש כלים שעוזרים בזה, וחלק מה, אני חושב, מההתפתחות שלנו כאנשים, זה קצת לאתגר את עצמנו גם במקומות כאלה, גם במקומות שאנחנו יודעים שאנחנו חלשים בהם, יש לזה שווי כלכלי בסוף, אני מבטיח. אז שוב, זה יהיה בעיקר המפגש השלישי, להבין מה זה בעצם אומר שאנחנו מסתכלים על הבית שלנו כמוצר קצה ללקוחות. מפגש רביעי, זה יהיה בעצם יותר קשור לאלמנטים של השיפוץ, של בניית צוות. יש הרבה, יש עניינים שאני אוהב לדבר עליהם, שאנחנו בתור ישראלים, יש לנו תכונות אופי מובנות, שהן מאוד טובות לצדדים מסוימים של העבודה, וכאלה שפחות. ואני באמת מנסה בצורה שהיא לא יותר מדי פוגעת, להראות כאילו מתי ואיזה תכונות לחזק, ומתי ואיפה צריך להצניע. ואני חושב שזה מאוד חשוב, כי בסוף זה עסק של אנשים. אתם תעבדו עם מלא סוגי אנשים, בין אם זה יהיה המתווך שתקנו ממנו את הבית, או הבן אדם שיעזור לכם לעשות הערכת השווי, סליחה, אפרייזל, או שעכשיו האנשים שתביאו לשיפוט, שזה בכלל כאילו לעבוד עם קבלנים, מי פה שלא יודע, זה עולם ומלואו, ויש דרך נכונה לעשות את זה, וצריך ללמוד אותה, וצריך להבין אותה, כי שוב, כי אני מאוד מתכוון שאני לא פוגע, אבל אנחנו באים מישראל עם איזשהו צורת חשיבה, צורת עבודה מסוימת, שלא תמיד מתאימה פה, וככל שתעשו ונעשה את ההסבה הזאת יותר מוקדם, וגם לי לקח המון זמן, זה אתם פשוט, אתם תפתחו לעצמכם עולם שאתם לא דמיינתם, והמדינה הזאת, עם כל זה שאנחנו ישראלים, אנחנו אוהבים את ישראל, אנחנו משקיעים פה בגלל סיבה מסוימת. המדינה הזאת היא מדינה מערכתית, והיא מצליחה בגלל שהיא מערכתית. וצריך, אנחנו בתור ישראלים לא כל כך אוהבים להיות מערכתיים, וגם אני לא, אבל צריך ללמוד איך להתאים את עצמנו, ואני חושב שזה, זה שיעור מעניין, זה קונספטים מעניינים שאנחנו נדבר עליהם. אז זה בעצם ארבעה מפגשים הראשונים, ויש למישהו שאלות או משהו שהוא רוצה לשאול, אני שנייה מסתכל על הצ'אט. אלן גל ניר, בינתיים אני אשתף את המסך שלי לראות את המפגשים המתקדמים, תגיד לי שאתה רואה אותם? את המסך שלך, תראה לי עוד פעם, תזוז, לא, כן, אני רואה את שלך. למה דווקא טקסס, מישהו שאל, אמרתי, עניתי קצת. האם צריך ידע מוקדם בהשנאות לדלן בכלל ובארצות הברית בפרט?
אשר שאל את זה, אז אשר לא צריך ידע מוקדם, אפשר שיהיה ידע מוקדם, אבל זה ממש לא דרישה. בסופו של דבר אנחנו נעבור על הכל, זה למה יש קורס בסיסי וקורס מתקדם. אני רוצה להתאים את הרמה של כל קורס לרמה של התלמידים שנמצאים בו. בסופו של דבר לך יהיה דרישות, לך יהיה שאלות, ואנחנו נענה על השאלות האלה, ויותר מזה, חברי הקבוצה שיהיו וידעו לענות על השאלות האלה גם יפלו לעזור לך. זה גם חלק מהעניין. אני בסופו של דבר יענה הרבה יותר, ואני חושב שגם אתם, עם הדינמיקה הקבוצתית, עם מדברים ביחד, עם לא רק פונים אליי בתור ניר המדריך או המנחה או whatever, אלא משתתפים עם כולם, כי כל מי שמשתתף בקורס, וגם בקורס הקודם, היה לי חבר'ה עם מלא ידע, על דברים שאפילו אני לא ידעתי. היה בחור אחד שהשקיע בנדלן בארץ, אז היה המון שיחות מעניינות, והמון דברים שכולם הרוויחו מהם, כי כל אחד הביא את עצמו. אז יותר משתביאו את עצמכם, ואת הניסיון לחיים שלכם, בין אם הוא קשור לנדלן או בין אם לא, יש לכם מה לתרום. ואני מרוויח מזה, וכולנו נרוויח מזה. אז אני מקווה שקצת עניתי. האם צריך הון זמין במיידי? לא, לא צריך הון זמין במיידי. אנחנו נדבר על השיטות השונות שיש כדי להשקיע בנדלן, גם עם אפס הון עצמי, זה אפשרי, אפילו אני עשיתי את זה. ואנחנו נלמד, נעבור על הכל, כמובן שלכל דבר יש את היתרונות והחסרונות שלו, וזה חלק מהקורס, חלק מהדברים שאנחנו נלמד בקורס. אושר שאל, יש קורס שמתקדם יותר לאלה שכבר עשו רכישות בעבר? בגדול, שוב, זה פחות עניין של קורסים מתקדמים או לא מתקדמים, אנחנו עוברים פחות או יותר על כל החומר, על כל מה שהייתם עושים בקורס נדלן רגיל, אבל המטרה היא להתאים את השיעורים למה שאתם רוצים. אנחנו נעבור על דברים, וכמובן שיהיה דברים שאתם תכירו, אבל כל דבר שגם אם תכירו וגם אם לא, אנחנו ננסה להיכנס אליו לעומק, ולראות באמת מה אנחנו יכולים ללמוד שעוד לא למדנו. אוקיי. שואלים אותי גם על מימון, על גיוס כספים. אוקיי, אני אתחיל לענות פה על שאלות, ואז אנחנו נתקדם. אוקיי, עד כמה אתה מאמין בנדלן מרחוק? רון טבנצ'יק שואל, אני מאוד מאמין. בסוף צריך להבין שלכל עסקה, לכל דבר שאתם עושים, יש עלות. כשאתה עושה עסקה מרחוק, יש לזה עלות, כי מישהו יצטרך להיות באמצע ולעזור לכם במשהו בעסקה. זה לא משנה אם זה יהיה מישהו כמוני, או קבלן, או boots on the ground שאתם רוצים, צריך לשלם כסף לאנשים. זה חלק מהעבודה, זה חלק מהעניין. ככל שעושים יותר דברים בעצמנו, כביכול אנחנו חוסכים, שזה גם אגב גישה מאוד ישראלית, שרק הגעתי לארצות הברית, זה כל מה שחיפשתי כל הזמן, לחסוך, לחסוך, לחסוך. בסוף, וזה גם חלק מאוד חזק מהאני מאמין שלי, הרבה יותר חשוב להתרכז בעתיד ובלהרוויח, מאשר בלחסוך ובעכשיו. ככה אני חושב. אבל שוב, זה משהו שניכנס אליו. אני חושב שנדלן מרחוק, זה אחד הדברים הכי טובים שקרו נדלן, וגם זה משהו שאני ארחיב עליו, אבל זה פשוט הפך את השוק לכל כך נזיל, כי יש לך, בסדר, ישראל זה, אנחנו כאילו, הרבה אנשים חושבים שבארץ יש הרבה משקיעים בנדלן וזה, אבל בארצות הברית, כמות המשקיעים החיצוניים שיש, כאילו מסין או מאירופה, היא מטורפת. אז זה פתח את השוק בטירוף, זה אחד האמונות שלי, ושוב, אני אכנס לזה יותר, יותר בקורס, של למה נראה לנו איזה דילי שלא שמעו אותך טוב. רגע, רק חבר'ה, ניתן בינתיים לניר לחזור אלינו. אנחנו רואים את השאלות שלכם בצ'אט.
אגב, אני יכול להגיד לכם בינתיים שאני כן משקיע בבן אדם מרחוק, בגלל הקורונה אני עד עכשיו לא הגעתי לשם, אני משקיע כשנתיים, אז זה אפשרי. ניר? ניר התנתק לנו, אז בינתיים אני אנצל את הזמן עד שהוא יחזור אלינו, הוא יגיד שהוא חזר. בינתיים אנחנו נעבור על המבצע של... ניר, אתה חזרת אלינו? אני חזרתי, מצטער חברים, לא יודע מה קרה, התנתק לי האינטרנט. יופי, אז זהו, אני כבר באתי לדבר על דברים אחרים, אבל קדימה, תמשיך. אז איפה הייתי? אוקיי, בואו נמשיך עם השאלות, רגע. אז כמה זמן זה דורש מאיתנו? כמה שיותר, זו התשובה. כשאתם אומרים ליווי, מה זה כולל? זה לא עכשיו ליווי אישי לכל אחד, שאני עכשיו איתכם בכל שלב של כל עסקה, לא. זה לא מה שיקרה בשלב האחר, במהלך הקורס כן, אם יש לכם עסקאות במהלך הקורס ודברים שאנחנו נוכל לנתח ולעשות ולעבוד עליהם במהלך הקורס, אנחנו נעשה ניתוחים שלמים על זה, זה מעולה. אם אתם מדברים על מה קורה אחר כך, אחרי הקורס, אני תמיד זמין, אני תמיד זמין לשאלות, אני תמיד יכול לעזור, כמובן שזה ברמה סבירה, אני לא עכשיו יתחיל לעשות בשבילכם עסקאות, אבל שאלות, ועניינים ולנסות להבין איך להסתכל על עסקה בהתאם לדברים שלמדנו עליהם בקורס, יותר מבכיף אני איתכם. אוקיי, אמיר אפרגן, תוכנית המנטרמו אני יכול להחליף קורס מלא? זה תלוי בך, תלוי בכמה אתה מרגיש מוכן, תלוי בכמה אתה חושב שהתוכנית הזו יכולה לעזור לך. אני יכול להגיד שיש חבר'ה שעבדו איתי בעבר, שאחרי הקורס הזה ישר התחילו להשקיע, אני יכול להגיד לך שיש חבר'ה שאני יודע שכבר השקיעו כבר ועכשיו נכנסים לקורס, ולא עשו קורס בכלל לפני זה, אז זה מאוד בהרגשה שלך. בסופו של דבר, אני רוצה לתת לך כמה שיותר ביטחון, כדי שתסיים את התוכנית פה, אתה כבר תהיה מוכן לקנות את הנכס הראשון שלך, ואפילו יותר טוב אם תעשה את זה תוך כדי התוכנית, כי אז אתה תרוויח הכי הרבה. מיט שואל אותי, האם תסביר על גיוס כספים, משקיעים וכו'? כן, אני אסביר, ואנחנו ניכנס לזה, ויהיה המון זמן, אנחנו נדבר על זה הרבה. גם משקיעים וגם הלוואות, ובעצם כל דרך שאנחנו יכולים להשיג כסף, שהיא לא להוציא אותו מהכיס שלנו. זה מכיל את כל הידע המקיף שמקבלים בקורסים? כן. זה מכיל לדעתי את רוב, זה בעצם, זה מאלף ועטף, איך עושים פליפ או שיפוץ, אני לא יכול להבטיח לך שאחרי זה אתה תהיה ברמה שלי, אבל שוב, בעניין של ביטחון ובעניין של להסתכל איך מישהו כמוני, שאני באמת, אני קונה המון בתים, אז כבר הרבה יותר קל לי ואין לי את כל האלמנט של ההתרגשות, אז איך מישהו כמוני עושה את זה? זה בינתיים השאלות שקיבלנו, מקווה שהצלחתי לענות על רוב מה ששאלתם. אני אחזור רגע. אני רוצה להגיד גם שהמטרה שלנו היא לא ליווי מלא, אנחנו רוצים בעצם לתרגל אתכם להתמודד לבד בסוף. בהחלט. אמנם יהיה לכם ממי להתייעץ, אתם אחרי זה נכנסים גם לקבוצת פייסבוק סגורה, בלי הגבלה של זמן לכל החיים, ששם גם המנטורים נמצאים, יש שם מענה על כל הנושאים של עולם ההשקעות, של עולם נדל"ן ארצות הברית, אז תמיד יהיה לכם ממי לדבר, אבל המטרה שלנו היא בעצם תכלס, פרקטיקה, לתת לכם להיכנס למים. אז זו נקודה שרציתי להדגיש. לגמרי. וזה בעצם השיטה שלנו, להכניס אתכם להשתלב בתחום הלכה למעשה. לגמרי. נראה איזה שאלות יש לנו?
תהיה התעסקות גם בטכניקה, LLC, טכניקה מעצבנת של פתיחת חשבון בנק, והדברים הפרוצדורליים. LLC אני אדבר על פתיחת חברה וכל האלמנטים האלה, אני לא עורך דין או רואה חשבון, אז ברמה החוקית אסור לי לייעץ לכם בתחומים האלה, אבל אני כן אלמד ואני כן אספר לכם מה אני עושה, ואתם תוכלו להחליט מה אתם רוצים לעשות עם המידע הזה. וחשבון בנק, האמת שלא חושב שזה חלק מהזה, אבל זה משהו שאפשר לדבר עליו בלי בעיה באחד מהמפגשים, בכיף. חבר'ה, כל השאלות שיהיו, כל הדברים שיעלו לכם תוך כדי, אז כמובן שאפשר להביא אותם לשולחן, זה בעצם הרעיון. לניר יש שיעור שלם שהוא מדגיש על איך לטפל את כל הדבר הטיפולי הזה של נדל"ן כעסק. להיות מסודר עם האקסלים וכו'. אז כן, אז אפשר להכניס כל נושא בתחום הזה. לגמרי. יש עוד שאלות, חבר'ה? טוב, נמשיך הלאה, ניר? בכיף. או רגע, מישהו עוד שאל? רגע, אני רואה. בתור אחת שעושה פליפים בצפון ג'רזי כבר 5 שנים, וברור שלא יודעת הכל, האם נכון לי קורס כזה? זו שאלה טובה. שוב, יש המון קורסים. אני לא יודע מה הקורס הכי מתאים לך, ואני לא יודע מה הקורס הכי מתאים לכל אחד פה. אני יודע שבקבוצה שאנחנו ניצור, מהאנשים שיכילו את הקבוצה הזאת, אנחנו נדע לתת מענה לכל אחד שנמצא בקבוצה, ולא משנה הרמה שבה הוא נמצא. לכולנו יש מה ללמוד, אני חושב שהרבה אנשים יכולים להרוויח מהקורס הזה, וכן, מקווה שזה נתן תשובה מספקת. אוקיי, אז בואו נמשיך קצת, נדבר על המפגשים החמישיים, איזה תמונות דפקתם פה שלי? אז הנה, המפגש החמישי, אם אתה רוצה לראות אותו, אם החברים רוצים לראות אותו. אתם רואים את ה... איך להעריך שוב בשיפוץ, נעלה ואתם. רואים את שלי או רואים את שלך? את שלי. אני סגור, אז רגע. אוקיי, אז... מפגש חמישי, זה יהיה סוג של מעבר על כל האלמנטים של הערכת שווי שיפוץ, זה משהו שיותר קשור לתחום הקונסטרקשן, אבל אנחנו ממש ניכנס לכל דבר בבית, איך מסתכלים עליו, הרי לא כל שיפוץ זה אותו דבר, יש כל מיני דרכים לעשות שיפוץ, יש דברים שוב, שדיברתי על זה מקודם, חשובים, פחות חשובים, ובסופו של דבר, המטרה היא להשיג לעצמכם רשימה מול הפנים, שתדעו להסתכל ולנתח ולדעת איפה אפשר לשחק, מה אפשר להוריד, מה חובה, ואיך זה ישפיע בסופו של דבר על השכירות שלנו או על ה-ARV. אז כל הדברים האלה, זה יהיה המטרה של השיעור החמישי, לדעתי זה שיעור מאוד חשוב, ושוב, אחד היתרונות היחסים שלי יש, בגלל אשתי אלכסה, כי אשתי בעצם היא קבלנית, בכל התקופה שאני הייתי בקליפורניה והיה לי חברת קפה, אז אלכסה היה לה חברה של קונסטרקשן, והיא התעסקה בזה, אז יש לה הרבה יותר ניסיון בקונסטרקשן מאשר שלי יש בנדלן, או שלשתנו יש, אבל אז היא עזרה לבנות את השיעור הזה, וזה אנחנו נעבור. מפגש אישי, זה עניין של בחירת חומרי עבודה, שוב זה גם המשך למפגש, שהיה לנו במפגשים הבסיסיים, ונדבר לא רק על הערכת שווי שיפוץ, אלא על הבחירת חומרים תכלס, שזה ממש כאילו, זה אנשים לא תמיד מתייחסים לזה ולא חושבים שיש לזה המון אפקט,
אבל זה משמעותי רצח, במיוחד בפליפים, אז זה גם משהו שנדבר עליו, בין אם אנחנו מדברים על איפה למצוא את החומרים, או בין אם להבין איך אנחנו בוחרים את החומרים, ומה האלמנטים, איזה שאלות אנחנו נשאל את עצמנו, כדי לדעת לענות, אוקיי, אני צריך את הסוג דרייבול הזה, או אני צריך את החומרים האלה. זה המפגש הזה. ועוד אלמנט שאנחנו ניכנס אליו, ושוב, זה גם מתחבר לשיעור של איך לעבוד עם קבלנים ועם אנשי מקצוע, עבודה עם ספקים. כל מי שיתפו וכל מי שיכנס לקורס הזה, לא בא לעשות פה בית אחד, אוקיי? אם אתם באים לעשות בית אחד, אתם יודעים, יש מעט מאוד דברים שתוכלו להתקדם בהם ולהתפתח בהם. אתם באים פה לעשות הרבה. אתם באים פה לא לספרינט, אתם באים פה למרתון. אני מדבר לא על הקורס, אני מדבר על הגישה שלכם לנדלן. ואחד הדברים ששוב, ואני אעלה את זה עוד פעם, לבנות עסק, זה החשיבות של עבודה עם אנשים, ועבודה עם ספקים, וליצור חברויות, לא קשרי עבודה, חברויות אמיתיות עם אנשים שאתם עובדים איתם, ולא לחפש, וזה גם להיכנס לגישה הישראלית של לחפש לחסוך פה ולחפש לחסוך שם, זה דברים שאנחנו נדבר על כמה זה חשוב לצאת מהראש הזה, כמה זה חשוב לבן אדם שנותן לכם הנחה ועשה עבודה מעולה, לתת לו את האקסטרה, לשלם לו מה שהוא לא ביקש, ולשלם כל תשלום בזמן, כי הדברים האלה מייצרים מצבים וסיטואציות שבהם אין כמעט עבודה, לא קיימת, לא הייתה לי עבודה אחת, שדברים עבדו בה כמו שצריך. זה לא קיים, זה לא קורה. וכשהתוכניות שלכם לא עובדות, אתם נתקעים מול האנשים שמספקים לכם את העבודה. תאמינו לי, שאם היחסים שאתם יוצרים מהאנשים האלה הם יחסים טובים ועמוקים, הם יעשו בשבילכם מעל ומעבר, וזה יהיה שווה כל כך הרבה כסף, ובטוח יותר כסף מהכמה גרושים שחסכתם, על זה שלא התבקחתם איתו על איזה מחיר או משהו כזה. אז זה גם משהו שאני, שוב, אני למדתי את זה על בשרי. בהתחלה, כל שקל שהייתי יכול, כל דולר שהייתי, כל סנט שהייתי יכול לחסוך, הייתי חוסך. ועם הזמן לומדים, וזו גישה מאוד אמריקאית, לתת אמון, לצמוך, להבין, וזה גם שיעור מעניין, וזה גם נקודות שאנחנו ניכנס אליהן. ידפקו אותנו, יגנבו לנו, הדברים לא יעבדו כמו שצריך, ואנחנו נפסיד כסף, תמיד. אבל בסוף לא אכפת לכם כמה עלה, כמה הוצאתם, אכפת לכם כמה אתם מרוויחים בסוף. אז זה הכל מתחבר, ואנחנו נדבר על הכל, ובואו נעבור למפגש השביעי. אז המפגש השביעי, זה יותר ההסתכלות הפורמלית, ומה ואיך, ואיך אנחנו בעצם מנהלים את העסק שלנו. יש לנו עכשיו קונים של עסק של נדלן, כמובן שרובנו נתחיל פה עם עסקה אחת, אבל אנחנו נכין ונבנה תשתית, כדי שתהיו מוכנים גם לנכסים הבאים, וכבר תהיו מוכנים להתגלגל, ודברים יהיו יותר מסודרים, וכמובן שאתם כל הזמן תלמדו, וככל שאתם תטבלו יותר מהר במים, ככה אתם תלמדו יותר מהר, וככה אתם תעשו כסף, ככה אתם תפסידו כסף יותר מהר, אבל ככה אתם גם תרוויחו כסף יותר מהר. וזה דברים שצריך להבין, וזה נקודות שהן מאוד חשובות ל-state of mind שלנו, בתור אנשי נדלן, או בתור יזמים, או בתור משקיעים, או לא משנה איזה כובע אנחנו לובשים. יש עניין של longevity, של לעשות את העסק הזה לטווח ארוך. וזה, אנחנו נדבר על הטיפול, על האדמיניסטרציה, הנהלת חשבונות, שזה מאוד חשוב, כי זה דברים שבסופו של דבר, ככל שתלמדו אותם יותר מוקדם, זה יעזור לכם לחסוך כסף בעתיד. בהתחלה זה לא יהיה משמעותי כל כך, אבל הידע שתצברו תוך כדי שתעשו את התהליכים האלה, זה מטורף כמה כסף זה יכול לחסוך לכם אחר כך, לא כי תעשו בהכרח את העבודות האלה בעצמכם, אלא כי תדעו לבחור את האנשים שיעבדו איתכם בצורה הרבה יותר טובה, כי יהיה לכם את הידע. אם אתם עכשיו באים לבחור בעל מקצוע, אבל אין לכם מושג איך המקצוע הזה מתבצע, אין לכם מושג מה הקריטריונים, איזה שאלות ישאל אותו כדי לדעת אם הוא באמת טוב. אז אתם תלמדו בעיקר בשביל זה, בעיקר בשביל להיות מסוגלים לדעת לעבוד ולעשות את זה בצורה בסיסית, אבל בעיקר בשביל לתחקר ולבדוק אנשים אחרים. מפגש מיני, זה בעצם יהיה סוג של overview של כל הקורס, ואנחנו בעצם נדבר קודם כל על כל התהליך של הסיום שיפוץ,
כל מה שצריך לדעת מהרגע שבעצם, אוקיי, העבודה נגמרה, לא עובדים יותר על הבית, איך עכשיו אנחנו מכינים את הבית למכירה? איך מכינים אותו להשכרה? שוב, איזה אלמנטים אנחנו רוצים לעשות בצורה מלאה? מתי חשוב לנו להביא סוכן נדל"ן? מתי אנחנו יכולים לעשות את העבודה בעצמנו ולחסוך כסף? אז כל הדברים האלה, וכמובן סוג של מסיבת סיום קורס, אנחנו נעשה במפגש השמיני. וזהו, זה בגדול הסקירה של כל מה שאנחנו נעבור עליו. זה הרבה יותר מסתם קורס נדל"ן. יש פה הרבה גם, אין מה לעשות, שאני מכניס לכם את האני מאמין שלי, ואת איך שאני חושב שדברים צריכים להיות ולעבוד. אתם לא חייבים להסכים איתי, אבל זה מה שאתם תקבלו ממני. ואתם יכולים להחליט, ללמוד אם זה מה שאתם רוצים לעשות, אם זה משהו שאתם רוצים ללמוד כדי לא לעשות, וזה גם בסדר. אבל בסוף אני רוצה לתת לכל אחד מכם את הביטחון, שיעזור לכם בסופו של דבר להגיע למקום שלי. מה זה המקום שלי? אני תוך 5 שנים, קצת פחות אפילו, תוך 4 שנים, עשיתי יותר מ-70 עסקאות. אני יודע שזה המון. וואו. עבדתי על המספר הזה. כאילו, אני שואף לזה, אני רוצה להיות גדול. זה השאיפה שלי. אני... נדבר על זה קצת בקורס, אבל... זה התחיל ממחשבה של, אוקיי, אני רוצה הכנסה פסיבית לפנסיה, ו... היום אני פשוט רוצה להמשיך לגדול, ואני רוצה פשוט, לא יודע, יש לי שאיפות גדולות, ואנחנו נדבר על זה בקורס. זהו, בואו נראה אם יש עוד איזה שאלות. יש המון חומר, זה רק פרונטרלי או עם חומר כתוב? אז אני בכל סוף שיעור, כל מה שעברנו עליו אתם תקבלו קישור, גם למצגת עצמה שאנחנו נעבור עליה, וגם לכל מיני טבלאות שאני אתן קישורים, ואתרים שאני אקשר אתכם, או מקומות עם אינפורמציה, הכל יהיה בסופו של דבר במקום עם קישור, גם אני אשלח לכם, וזה גם יופיע לכם במה שאבי דיבר עליו מקודם, על הדף של הקבוצה, שבעצם אין לכם גישה אקסקלוסיבית אליו, של אף אחד אחרת לא תהיה. בדף של הקבוצה הסגורה בפייסבוק. כן. אתה מדבר. בסדר גמור. טוב חבר'ה, ניר, תודה רבה. תודה לכם. תודה רבה לך על כל הידע. בהחלט מהווה השראה. אז מי שאיתנו, כמובן, כמו שהבטחנו, קודם כל תודה על ההשתתפות שלכם. מי שבאמת, כמו שהבטחנו, מי שירשם היום, עד שעה אחרי הוובינר, אז אנחנו ניתן לו את ההטבה מאוד משתלמת, שבאמת דיברנו עליה ולקח לנו זמן להסכים לה, אז גם מקבל את המחיר של הקורס ב-2400 שקל, במחיר של המבצע, אני אראה לכם את המבצע. המסלול של ניר, רק 5 תלמידים יוכלו להירשם אליו, לא יותר, כל השאר יהיו צופים פסיביים, זה אומר שהם יהיו מיקרופון מחובה, ובנוסף אתם תקבלו את הקורס, מי שירשם עד שעה אחרי הוובינר הזה, יקבל את הקורס הרשמי שלנו, קורס המקיף, שהוא קורס מוקלט, הוא קורס עם 20 מודולים, יכולים לראות את המסך שלי, ניר? כן. אז את הקורס הזה, מי שירשם עד שעה אחרי הוובינר, יקבל אותו במתנה מי שירשם לתוכנית. בנוסף, מי שמתלבט, יש לו עוד נושא. זה הקורס של אור ויניב, כן, הנה. אור? זה הקורס הרשמי, הוא מכיר את כל התחומים. רציתי רק להוסיף שאור תותחית בקטע אחר, אז זה ממש אתה בקטע. אור ממש תותחית. אני אישית התייעצתי עם אור כמה פעמים לפני שהגעתי, והיא עזרה לי בשמחה. ממש מומלץ. מי שמתלבט גם נשאל פה על תחומים אחרים, שאולי ניר כן נוגע או לא נוגע בהם, אז יש לנו במסגרת המבצע הזה אפשרות בתוספת של 1,000
שקל, גישה לכל ההקלטות של שאר המנטורים, שזה, שיש שם מנטור אחד שמתמחה ב-Airbnb, ויש שם מנטור שמתמחה ב-Multifamily, ומנטורים שמתמחים ב-Buy and Hold, ומנטורים שיותר בצד המנטלי, וכל אחד יש מישהו שלו, אתם תקבלו גישה לכל, גם לקורס וגם לכל המנטורים, שזה אומר שווי של 12,000 שקל, זה אומר 2,400 ועוד 5, כפול 5 מנטורים. תקבלו גישה לכל ההקלטות, גם מהעבר וגם שיהיו, שזה מאוד שווה. זה אומר לי להתמחות בעוד כל מיני נישות בתוך עולם ההשקעות של נדל"ן לארצות הברית. ובנוסף, במסגרת החבילה, יש את המנוי הלימודי של האתר שזה RealSmart, זה מעל 500 קבצים, זה אומר גם מחשבוני תשואה, זה אומר אקסלים שימושיים, הרצאות מעבר עם יזמים, עם מומחי נדל"ן, אז זה בהחלט שווה. שזה בתוספת של 1,000 ש"ח. אני עכשיו ארשום לכם בצ'אט את הקוד קופון, שהמחיר באמת יהיה כמו שהבטחנו, את הקוד קופון שלי, שמי שירשם, אני אוסיף את זה, הכנתי את זה מבעוד מועד. אני רושם לכם את זה בצ'אט, רגע. נכנס לצ'אט הזה. למי שיש שאלות יכול להמשיך לרשום או... או אחרי זה לפנות אליי באופן פרטי. חברים, אתם רואים את מה ששלחתי, את הקוד קופון? ניר, אתה רואה בצ'אט במקרה? כן. אתה רואה את הקוד קופון? אז שוב, מי שירשם עד שעה אחרי הוובינר, יקבל במתנה את הקורס הרשמי שלנו, שזו הטבה מאוד שווה. היא הטבה ששווה 2,626 שקלים. אז כדאי לכם למהר, וכמובן, כמו שאמרנו, אצל ניר ובכל שאר המסלולי מנטורינג יהיו עד 5 חברי גרעין, שכאשר אצל ניר כבר חלק רשומים מתוך החמישה האלה, חלק כבר שרינו מקום, אז אני מקווה שנשאר מקום למי שעוד מעוניין, ולגבי מי שלא נשאר לו מקום, יש לנו אפשרות לצרף אותו כצופה פסיבי. זה אומר שהוא, אתם תוכלו להיכנס, אני אראה לכם את זה פה באתר. צופה פסיבי בעצם המיקרופון שלו מחובה, אתם תוכלו להיכנס ולראות מה ההבדלים בין צופה פסיבי לחבר גרעין. אבל בעצם הוא לא יכול, הוא יוכל לרשום קצת שאלות בצ'אט, ומדי פעם ניר המנטור יוכל בזמנו החופשי לענות לשאלות מהצ'אט, אבל הוא לא יוכל להביא את השאלות ולדון עם החברים בקבוצה, ובעצם הוא לא יהיה חלק מהחמישה שהם חברי הגרעין. חבר'ה, יש עוד שאלות? בואו נראה בצ'אט. שואלים באיזה שעה השיעורים יהיו? השיעורים יהיו בשעה
או 8 או 9, אנחנו נסגור את זה סופית עם החמישה, כל יום שני בין או 8 עד 10 או 9 עד 11. זה אנחנו נסגור סופית. אבל אלה השעות של ישראל. 8 בערב עד 10 או 9 בערב עד 11. יש עוד שאלות, אתה רואה? הקורס מוגבל בזמן? הקורס במתנה מוגבל בזמן? הקורס הוא, כמו שאמרנו, הקורס הוא 8 מפגשים. מי שאחרי זה, זה לטובה, מי שאחרי זה ירגיש שעל הקורס במתנה, המנוי הוא לשלושה חודשים. המנוי של הקורס וגם החבילת בונוס עם הקלטות היא לשלושה חודשים. אבל העלות של השתתפות כצופה פסיבי, נכון? היא חצי, זאת אומרת 1,200. למי שירשם היום, החבר'ה שנרשמים לחברי גרעין זה 2,400, והחבר'ה שנרשמים כצופה פסיבי זה ב-1,200. אני שלחתי לכם בצ'אט גם את הכישורים וגם את הקוד קופון שלי, כדי שהמחיר יהיה כמו שדיברנו. עכשיו, מי שירגיש אחרי שהמפגשים הסתיימו, שעדיין יש לו עסקאות, עכשיו יש לו עסקה שהוא בדיוק בתהליך שלה והוא רוצה להמשיך ליווי, אז יש לנו אפשרות באותו מחיר להמשיך במסגרת שבועי באופן מסודר מעבר לקבוצה בפייסבוק, מפגש שבועי של שעתיים, ולהמשיך את זה באותו מחיר ב-2400 לעוד חודשיים. אז זה אפשרות של מי שירגיש שהוא עדיין רוצה להמשיך. אז העלות של השתתפות של צופה פסיבי 1,200 והקורס במתנה הוא לשלושה חודשים גם כמו החבילת בונוס.